פרק כף. בתיאטרון העתיק שבאי התאספו כל התושבים. האווירה הייתה חגיגית מאוד. הכרוז הכריז ברמקול. ערב טוב, 1-2, מן ההפקות, גאים להציג, הופעה לחולי. קבלו במחיאות כפיים את מיכאל על התופים, על הגיטרה, סמואל, על הבאס, סופרמן, ושירה ומפוחית, מינה. מחיאות כפיים סוערות נשמעו מכל עבר. עכשיו כולם חיכו לחולי שיגיע. בביתה של מינה ישב חולי לבדו במרפסת. בסלון עמד הפסנתר ולא הוציא תו אחד. איזה מין דבר זה שנפלא להתגעגע, חשב חולי לעצמו בכעס. הרי זה הדבר הכי קשה בעולם. מחשבותיו נדדו ולא נתנו לו מנוחה. הוא נזכר בדבריה של זיך שהיא השכנה. אי אפשר לסמוך על אף אחד היום. ובדבריו של סמואל, עזוב אותו, הוא ממילא לא צריך אותך. הקהל בתיאטרון העתיק נעשה חסר סבלנות. מינה עלתה על דוכן והכריזה. אנחנו נחכה לו כמה שידרש. כולם הסכימו פה אחד ועברו להסיק את עצמם בהיאבקויות בוץ קצרות כדי להעביר את הזמן. לפתע נשמעו צפירות רכב בחצר ביתה של מינה. חולי ניגש לחלון ולהפתעתו ראה שם את דודו הטוב רפאל הממציא שנתן לו את הפסנתר. גם הפסנתר היה נרגש לראותו. רפאל היה לבוש בחליפה לבנה וכובע לבן לראשו והוא פסע בחגיגיות אל תוך הבית. שלום ליושבי הבית. שלום רפאל, ענה חולי בעצב. שלום רפאל, ענה גם הפסנתר בעצב. מה אני שומע? יש בעיות? חולי החל מוציא החוצה את כל כעסו. הוא ממש התחיל משליך קריות לעבר הפסנתר. הוא בוגד, רתח חולי, אחרי כל המאמצים שהשקעתי בלמצוא אותו. הפסנתר מיד התערב בטונים גבוהים. זה הוא שלא מכבד אותי, הוא לא מבין אותי, אחרת אולי צורח עליי ככה, ממש כמו אנשים ברחוב לפעמים. הם יותר נחמדים ואסירי תודה ממך, הטיח בו חולי. אתה בכלל לא יודע מה הן ידידות ואסירות תודה. נדמה לך שכולם צריכים להישמע לאצבעות שלך, לנגן לפי הניצוח שלך, שאל הפסנתר. כן? ואתה חושב שבלעדה יהיה לך יותר טוב בעולם הזה? לבד? החזיר לו חולי. כן, אמר הפסנתר, יותר טוב לי לבד. רפאל הביט בשני ידידיו כשמבט מפויס על פניו. לי נדמה שמחכים לשניכם בהופעה. משום מה הדבריו של הממציא הטוב הרגיעו את שניהם. חולי והפסנתר הגיעו לתיאטרון העתיק. הם התיישבו בשורה הראשונה ולא כל כך הבינו מדוע כולם מכוסים בוץ, אך לא התייחסו לכך יותר מדי. הגיע הזמן להתחיל בהופעה. האור נדלק ולחולי ולפסנתר היה קצת קשה להתרכז בהתחלה כי הם היו עצבניים זה על זה, אבל אז מינה עלתה לבמה.